היי, שלום, אני מוריה, בת 29, מתל אביב, גרה כאן כבר 7 שנים. ויש לי ככה בסביבות ה-3 דקות לתאר מה אני מחפשת בבן זוג שלי. אני אספר קצת על עצמי, אני משתתפת בנבחרת פוטבול נשים בתל אביב, אני גם גולשת, אני עובדת כמזכירה ראשית במשרד יחסי ציבור מאוד גדול בתל אביב. וזהו בגדול, אני נחמדה, אני כיפית, אני אחלה כאילו טיפוס. הדרישות שלי לא גבוהות. אולי הם היו צריכים להיות, אולי, טוב, 3 דקות. ומה אני מחפשת בגבר שלי? אז אני מחפשת מישהו שאנחנו נוכל לחלוק ביחד את החיים, ושניצור חיים משותפים ביחד, כאילו, כי אני כבר ממש רוצה להגיע למשהו רציני. בגלל זה נרשמתי לאתר. חשוב לי מאוד שהגבר שלי יאהב את מה שאני עושה, או שיעניין אותו מאוד מה שאני עושה, ושיבין בזה, ושיגלה בקיאות. כי וואלה, אם אנחנו יושבים בבית, בחדר, כאילו, בבית, בסלון שלו, ורואים טלוויזיה, ורואים כאילו את המשחק, ואני אומרת, וואו, איזה טאצ'דאון מדליק, והוא לא מבין על מה אני מדברת, אז כאילו, זה ממש יכול להוריד. ממש, בקטע של... כאילו, לא נתייחד איזה חודש, עד כדי כך. זה נורא חשוב שהוא יבין מה אני עושה, וכשאני מספרת על הנבחרת ועל דברים כאלה, אז שהוא יתמצא. וחשוב לי גם שהוא יגלוש, כי זה חשוב. כי זה מעלה לי את זה ממש. או שיהיה שחיין ממש טוב, במים פתוחים, לא בבריכה, כן, זה שונא בבריכה. וזהו, זה בגדול מה שאני מחפשת. חשוב לי מאוד שהגבר שלצדי יראה טוב. ממש. כאילו, ממש טוב. כי מה לעשות, מראה חיצוני זה גם חלק מהעניין, ואני נראית ממש טוב. ממש טוב. זאת אומרת, מתחילים איתי מלא. מלא. בים. אשכרה, מתחילים איתי בים. כאילו, שזה בגד ים, אין כמה להסתיר. רואים הכל. ואני... הכל טבעי אצלי, 100% טבעי, אין איזה, לא תראו אותי בחיים עם רפידות סיליקון, הכל אצלי טבעי, השיזוף אצלי טבעי, השפתיים טבעי, הכל טבעי. אני יודעת, קשה להאמין, זה תל אביב, אבל לא, אבל הכל טבעי, אתם יכולים להיות בטוחים, כאילו, ממש. וזה חשוב שהבחורה שאיתך היא בעצם טבעית 100% והיא לא, היא לא משהו שהוא שקרי, אז זהו, אז חשוב לי שהוא יראה ממש ממש טוב כמוני. גובה, הוא צריך להיות גבוה יותר ממני. אני 1.69 בערך, יותר גבוה ממני על עקבים. אין מצב שאני אלך על עקבים והוא יהיה בגובה שלי או נמוך יותר, אין מצב. בסביבות בין 7 ל-10 סנטימטר, המינימום שהוא צריך להיות זה 99 ועוד 10 סנטימטר, זה 1.80 מטר. אם אתה פחות מ-1.80 מטר, אז וואלה, יש מצב חמוד וזה, אבל כאילו לא קשור אליי. ביי. אני חושבת שאתם חמודים וכאילו, ושיש בנות שלא אכפת להם, אבל כאילו לא אצלי. וזהו. אבל אני לא יוצאת מתל אביב. אין מצב שאני יוצאת מתל אביב, אני לא יוצאת מתל אביב, אולי כאילו לחול, אבל גם לא כל חול, יוון וקפריסין אאוט ממש. כאילו אני יותר בקטע של לאס וגאס, ניו יורק, וושינגטון, ברלין, לונדון, אמסטרדם, פראג, פריז, כאילו צרפת. זהו בגדול, וחשוב, כאילו, זה נורא נורא חשוב, הוא צריך לעשות יותר כסף ממני, וזה קשה, כי אני עושה מלא כסף. כי אני לא רוצה שיהיו את המתחים האלה בין בני זוג, כאילו שהבחורה עושה יותר כסף מהגבר. אז הוא צריך להרוויח טוב. 20,000 נטו. וזהו. ושתהיה לו דירה בתל אביב, לא משהו רציני מדי, לא צריך במגדלים או משהו כזה. איזה 2-2.5 חדרים במרכז העיר, לא ביג דיל. מה, אי אפשר שאם אני אעשה אצלו סוף שבוע, ויש לו רק איזה דירת חדר או דירת החדר וחצי, אז מה, אני אהיה באותו ספייס כל הסוף שבוע? אז אני קצת חופר כאילו. אפשר כאילו גם דירת קרקע או דירה בבניין קטן, ממש מרכז העיר. אני רוצה שיהיה קרוב לי לעבודה והכל. צפון הישן לא בא בחשבון, למרות שיפה שם. וזהו, זה בגדול. הדרישות שלי, זה לא הרבה. ביחס למה שמקבלים, זה בטוח. וזהו, בכיף איתי, אני מצחיקה ואני מבינה בדיחות. אני רואה טלוויזיה, ואני חכמה כמעט אידיאלית, בקטנה כזה. וזהו. אז הטלפון שלי נמצא למטה בכרטיס, אז אתם יכולים להתקשר. לא להתקשר. אני שונאת שיחות. אני יכולה לענות, אם זה ממש הקטע שלכם, אז אני יכולה לענות. אבל כאילו זה גם, זה יהיה בשעות מאוד מסוימות. כאילו בין 6:30 ל-8 בערב. 8 זה גבולי, אז בין 6:30 ל-28 אני יכולה לענות לטלפון, שאר הזמן, כאילו סמסים. זהו, אז בהצלחה לנו, ואני מחכה לשיחות שלכם. כאילו, אני לא מחכה. כאילו, יענה, פשוט אם, אולי. לא בטוח. כאילו, ביי, שיהיה אז להתראות. ומוריה, לא יש כוח. יש כוח.